כשאישה מתביישת בגוף שלה, והיא נאבקת עם דימוי גוף שלילי, היא לא אוהבת את עצמה, נאבקת בדיאטות, הכל בשביל שאולי הגבר שלה יאהב אותה או יימשך אליה יותר, זה גורם לה לא להיות אותנטית בקשר, אולי להתבייש בזמנים של אינטימיות, לא לקבל מחמאות ועוד. חשוב שתדעי, לרוב הגברים חשוב יותר שהאישה תרגיש נוח ובטוחה בגופה, מאשר שהיא תתאים לאיזה דימוי גוף נמוך ודל שנכפה לנו על ידי תרבות ההמונים. בסופו של דבר, מה שמושך גברים זו האנרגיה הפנימית שלך, הביטחון העצמי והאהבה שאת חשה כלפייך וכלפיו. אולי זה לא נראה ככה היום, אבל פסגת השאיפות עבור גבר זה שהאישה שלו תהיה שמחה ומרוצה ומסופקת, שהיא תהיה באנרגיות גבוהות, אז הוא יהיה מבסוט. וכשהיא מבואסת על עצמה וככה עצובה, הוא מרגיש בעצמו כישלון. ואישה שהיא באנרגיות גבוהות, היא יכולה להיות באמת טבעית ושמחה ואותנטית איתו. וזה מה שהוא באמת רוצה. עכשיו, אין בעיה אם את רוצה לטפח את עצמך בשביל להרים לעצמך, שיהיה לך אנרגיות טובות. מעולה. אבל הבעל שלך או האיש שלך יאהב אותך גם בלי הדבר הזה. לא משנה מה המשקל שלך, וגם אם השיער שלך לא יסתדר טוב בבוקר. אז מה עוד את יכולה לעשות כדי להרגיש יפה ומושכת היום?